פעם קראו לה זהרה. את יודעת, דודה, מה פירוש זהרה? קראו לה זהרה. כן, אבל את יודעת מה פירוש זהרה? הבוקר חנתה על הזהרה. זהרה זה כוכב בשמיים. זהו, שתעלה בבוקר. בבוקר? שעת שחר. זהרה. זהרה? כן, אז קוראים לה זהרה. שמיים, כוכב. כוכב. קוראים לה זהרה. לא שמש, לא שמש. לא, חנתת לה זהרה, יגלו. כן. הלכו להתפלל, חנת לעת הזהרה. כן, אני זוכרת. בבקשה. דודה. כן. שלום עליכם. שלום וברכה. שלום וברוכו. ברוך השם. יופי, ברוך השם. ברוך השם על מה שיש. אמר. את יודעת, דודה. כן. אני יושב מסתכל מה שעשינו ביחד. אה. חג הדיבורים. אה, יופי. כן, ואת יודעת, אני רוצה להגיד לך, דודה. כן. ברוך השם, הקדוש ברוך הוא נתן לי שכל. נכון. הוא נתן לי הרבה שכל, דודה. ברוך השם, ברוך השם. כן. את יודעת מה אני מצאתי, אני רוצה להגיד לך מה אני מצאתי. כן. אנחנו דיברנו על על הזהרה. כן. وهذه الزهرة انت قلت لي اني بالشمايم كان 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 اي بالشمايم وهي اي حين بتبين متى رويموتا اي رويموتا باب نفنس بوكر بالشعاع كخا شلاش وحياشي شلاش ואת יודעת, אני הסתכלתי באיפה שהמדענים של הכוכבים. כן. אז כתוב, כתוב בדיוק ככה, באיפה שהמד... כמו שאני אמרתי לך. כן. כתוב, שמה, לא רואים אותו רק בבוקר. כן. כן. שעה 3:30 רואים. היא עולה. ואני לא הבעתי. יעמה. ויעמה, וכיף אנתו דראיתו? אנחנו דראינו מן התימן, מה אתה חושב לך? יודעים מה הכל, התימן. יפה. הם חכמים, תמיד החכמים. כן. על עיר שלנו. כן. תמיד החכמים גם בהתנהגות. כן, והכל, והכל. זה יופי.